לא שמעתי כלום. הייתה צעקה, יונתן. נועה, אנחנו בתוך המשחק. אין פה אף אחד. את כנראה דמיינת. לא דמיינתי, הייתה צעקה. יונתן, אנחנו לא לבד פה. אני רוצה הביתה. טוב, תראי מה נעשה. אני אלך לרב רימון, אני אבין איך לסיים את כל המלאכות שנשארו, ונצא מפה. אני לא נשארת פה לבד. אוקיי, אז תלכי את, אין בעיה. אתה בטוח? איך הם הצליחו להשתמש? בחבר הטלפוני. אני לא יודע, מורדי. אבל אני יודע איך אנחנו הולכים לצאת מפה. איך? זה לא קולט. סוף כל סוף יש לנו הזדמנות לצאת מהמשחק הזה. גדול. הנה עליך, אמנון. רגע, אבל איך? אנחנו ניתן להם לסיים את המשימה. הם בטח יצליחו, זה היה די קל. אנחנו לא הצלחנו. אנחנו לא דוגמה, אבל ברגע שהם יצליחו, פרי הכסף יתגלה, ואז אנחנו קופצים, כותבים אותו לפני שהם מספיקים, ועפים מפה, עפים מהמשחק הזה. טוב, אתה אמנון, איזה רעיון פצצתי. טוב, נו, מתי אתה בא? מגיע, בסדר, תוך כמה דקות אני אצלך. מסכנים הילדים שיצטרכו להיתקע פה במקומנו. יפה מאוד. שלום נועה, איזה יופי שבאת ללמוד איתנו. איפה יונתן? הוא לא יכול לבוא. אבל האמת שרציתי ללמוד על כמה מלאכות, משנה ב' פרק ב'. מעולה. בואי תצטרפי, אנחנו בדיוק לומדים מסכת שביעית. נלמד כבר את כל המשנה. כל המשנה? ברגע שהרב רימון יתחיל להסביר את המלאכות, נתחיל לעשות אותן. ככה אני אחסור זמן. אוקיי. לפני שנתחיל ללמוד את המשנה, נקדים הקדמה קצרה. מה? מה הקדמה? מה הקדמה עכשיו? כן, מיד אני איתך, גברתי, כן. מה היה הסכום שהצעת? בזמן שבית המקדש היה קיים, היה דין שנקרא תוספת שביעית. זאת אומרת שצריך להתחיל את האיסורים של השמיטה עוד בשנה השישית, לפני שנת השמיטה. זה כמו שיש תוספת שבת, שמקבלים את השבת קצת לפני שהיא נכנסת. נכון מאוד. מתי מתחילה התוספת של השמיטה? הזמן של התוספת משתנה בין המלאכות השונות. אבל במשנה כתוב שמותר לעשות מלאכות עד ראש השנה בלי תוספת. יפה מאוד, נועה. בזמן תוספת שביעית אסור לעשות רק מלאכות שנאסרו מן התורה. אבל מלאכות שנאסרו מדרבנן, מותר לעשותן בזמן התוספת עד ראש השנה. מכאן אפשר להבין שכל המלאכות שהמשנה אומרת שמותר לעשות עד ראש השנה, לא נאסרו מהתורה, אלא רק מדרבנן. אוקיי, הבנתי. אפשר אולי ללמוד את המלאכות בחלק השני של המשנה? רגע, לאט, אז בואו נלמד את המשנה מההתחלה. אמנון, איפה אתה? עוד שנייה אצלך. מה קורה? נו, היא עוד רגע חוזרת בטח מהחבר טלפוני הזה. מצוין, יופי. עכשיו הם יתקתקו מהר. אל תבנה על זה. נו, יאללה, תגיע כבר. מגיע. מה אתה חופר, מורדי?
מזבלין ומהדרין במקשאות ובמדלאות עד ראש השנה, וכן בבית השלחין. מזבלין זה אומר ששמים דשן לעצים ומהדרין זה להדור? מצוין, בדיוק. המשנה אומרת שמותר לזבל, לעדור במקשאות, במדלאות. אלו מקומות שמגדלים בהם ירקות, וגם בבית השלחין. בית השלחין זה מקום שהגשם לא מספיק לו, וצריך להשקות אותו בצורה ידנית. בכל המקומות האלה מותר לעשות את המלאכות האלה עד ראש השנה, גם מזמן שתוספת שביעית הייתה נוהגת. אתם יודעים למה? כי המלאכות האלה אסורות רק מדרבנן. לכן מותר לעשות אותן עד ראש השנה. אחרי ראש השנה אסור לעשות אותן, כי אלו מלאכות שמצמיחות ואסורות מדרבנן. לזבל, אני מבין שזה עוזר צמיחה, אבל איך זה שעודרים באדמה עוזר? כשעודרים מסביב לצמח, זה עוזר בשתי צורות. א', מוציאים עשבים שוטים שמפריעים לצמח, ודבר שני, זה מאוורר את האדמה ועוזר לגידולים להתפתח טוב יותר. רגע, מהדרין זה אסור מדרבנן, זה מוזר. למה מוזר? כי אתמול הספרת שחרישה אסורה מהתורה. לחרישה זה גם לחפור, כדי שהאדמה תהיה מאובררת והצמחים יצמחו יותר טוב. אז מה ההבדל בין חרישה לעידור? מה יש לה? היא לא קולטת שאין לנו זמן. מה היא מתחילה לשאול שאלות עכשיו? מה היא מתחילה לשאול שאלות עכשיו? מה? אני מקווה שהיונתן הזה מתחיל לקצר תהליכים, בזמן שהרב רימון מסביר שהוא כבר יבצע בעולם השביעית. רגע, תפעיל את הראש, יונתן. הוא בכלל לא יודע שהוא עוזר לי ולא לו, אבל זה בגלל שאני גאון. את גאון, אילנה, אני יודעת. לא, את גאון. השאלה שלך היא ממש מצוינת, היא מורכבת, ויש בה המון דברים הפוסקים. חרישה זה דבר שעושים כדי להכין את האדמה לזריעה, ועושים את זה בדרך כלל על ידי בהמה או טרקטור, ולעומת זאת עידור עושים ביד עם העדר, וזה נועד כדי לאוורר את האדמה לצמחים שכבר קיימים, לכן זה רק מדרבנן. אלו עוד מלאכות אסורות במשנה. מייבלין, מפרקין, מאבקין, מעשנין עד ראש השנה. מה זה מייבלין? מייבלין זה אומר להוריד יבלות מעץ שמפריעות לגדילה. יפה נועה, אני רואה שאת שולטת במלאכות. את יכולה להסביר לנו גם מה זה מפרקין? לא, אבל את זה אני ממש רוצה לדעת. מפרקים זה אומר שמורידים ומדללים עלים מהעץ. לדלל עלים מהעץ. אוקיי, נשמע קל. למה בכלל עושים את זה? סיבה אחת שהעלים מכבידים על הענפים, מפחדים שהענפים יישברו. סיבה שנייה, אתם יודעים שהשמש מגיעה אל הפירות ועוזרת להם להבשיל, אבל אם יש עלים שמסתירים אותם, זה עשוי לגרום לזה שחלק מהפירות לא יבשילו. לכן רוצים להוריד גם את העלים האלה, שהשמש תוכל להגיע לכל הפירות. ומה זה מאבקין? לדעת רוב המפרשים, מדובר על מקרה שהשורשים יתגלו. זה יכול לפגוע בעץ. לכן מכסים באפר דק שנראה כמו אבק, כדי שהעץ לא ייפגע. ומעשנין, מה זה? מה פתאום לעשן סיגריות? לא הכוונה לעשן סיגריות. פעם לא הייתה הדברה כל כך משוכללת, אז איך מבריחים את המזיקים? היו מעשנים, מדליקים מדורות מתחת לעצים, זה היה עושה עשן, ואז החרקים שמזיקים לעץ היו בורחים. מגניב. כן. מה קורה? איפה אתה? הם עוד מעט מסיימים. בדרך. הם עוד שם? כן. שמע קטע, איך לא חשבנו על זה? מעשנים זה בעצם להדליק מדורה, ולהעיף עשן על הצמחים. אמרתי לך, הם יפתרו את זה בלי בעיה. ואז אנחנו נתגנב מאחורה, וניקח להם את פרי הכסף, ואז אנחנו עפים מפה. אל תסוס, אני עוד רגע מגיע. אנחנו עפים מפה.
טוב, רק תגיע כבר, נו. יש פה עוד קטע. רבי שמעון אומר, אף נוטה לו את העלה מן האשכול בשביעית. מה זה אומר? לפני שנעבור להסביר דברי רבי שמעון, יש עוד דבר מאוד חשוב שאנחנו צריכים לדעת. אין לה זמן. אנחנו נפספס את המלאכה האחרונה. כמו שאמרנו, היום לא נוהגת תוספת שביעית, ולכן מותר עד ראש השנה לעשות את כל המלאכות. גם מדרבנן, אבל אפילו מלאכות מהתורה, מותר לעשות עד ראש השנה. אבל יש דברים שאסור לעשות. כששותלים עץ פרי, צריך לשתול אותו חודש או חודש וחצי לפני השמיטה, תלוי בסוג השתיל. תודה רבה, הרב. אני חייבת לזוז. רגע, נועה. את לא רוצה להבין את המשך דברי רבי שמעון? מאוד, אבל אני חייבת לזוז. תודה. כבר ישנת? גם איבקתי וגם פירקתי. בסדר, אבל זה לא עוזר, אנחנו לא יודעים מה המלאכה האחרונה. בואי. רבי שמעון אומר, אף נוטה לו את העלה מן האשכול בשביעית. מה זה אומר ליטול את העלה מן האשכול? אולי צריך לקטוף עלה שמסתיר אשכול. לא נראה לי. איזו מין מלאכה זאת. שנת השמיטה מתחילה. יש לשבות מכל המלאכות ולהפקיר את השדות. שנת השמיטה מתחילה. אני לא מאמינה, נגמר הזמן. אנחנו לא הספקנו הכל. זה אומר שאנחנו תקועים פה. חיפשתי בכל האזור, הילדים לא פה. האפליקציה מראה לי כל הזמן את אותו מיקום מוזר הזה, שהוא שום מקום. חיים, אפשר כבר די עם האפליקציה, הילדים. אני עם האפליקציה בשביל לנסות להבין איפה הילדים. טוב. אין מה לשבת פה ככה כמו צמחים. בטוח יש מה לעשות. צריך למצוא דרך לצאת מפה. אין מה לעשות, אנחנו תקועים פה. אני לא מאמינה שהקשבתי לך והמשכתי לשחק. ואני לא מאמין שאת סתם המשכת לשאול את הרב רימון כל מיני שאלות במקום לקלוט שאין לנו מספיק זמן. עכשיו אתה מאשים אותי, בעיה שלך שלא הלכת לשיעור. אני רציתי, אבל את פחדת להישאר פה לבד כי דמיינת כל מיני דמיונות שיש פה כל מיני אנשים. אני לא דמיינתי, באמת מישהו צעק. אמנון, הם לא מצליחים, הם נתקעו. נו, איפה אתה? נראה לי שהלכתי לאיבוד. מה זה העולם המוזר הזה? אמרתי לך שהם יתעקעו ועכשיו אנחנו תקועים פה ביחד איתם. מוטי, תירגע. תן לי קודם כל להבין איך אני מגיע אליך. אל תגיד לי תירגע, חצי שנה אני תקוע פה, אוכל פירות וירקות, 20 קילו הורדתי, אמא שלי לא תזהה אותי, אתה מבין? אולי תהיה בשקט. רגע! עכשיו שמעת את זה? כן? אמרתי לך שלא דמיינתי. אבל מי זה יכול להיות? אני לא יודעת, אבל מה שבטוח זה שאנחנו תקועים במשחק הזה ואנחנו גם לא לבד. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף וחצי
כיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.